ותאמר לעבדיך הורידו אליי, ואשימה עיני עליו. ונאמר לאדוני לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו, ומת. ותאמר לעבדיך אם לא ירד אחיכם הקטוניתכם לא תוספון לראות פניי. ויהי כי עלינו על עבדך אבי ונגד לו את דברי אדוני. אטוב אדוני לא אלוהינו מלך אלוהינו מה שאני שומעים את היסר מאס.